זה לא. בפשיטות, יש הפרדה בין השולחן לבין הכיסא. שניים עשויים מעץ. זאת אומרת שלפני כן לא היה שולחן בכיסא. היה משהו אחד שהיה בו, שהוא כאילו עכשיו הוא שולחן בכיסא. לפני כן לא היה שולחן בכיסא. אוקיי, עכשיו, נגיד לגבי אני ולא אני. זאת אומרת שבהוויה שלי לא היה עדיין הבדל ביני לבין משהו לא אני. לא היה הבדל בין שום דבר לשום דבר. לפני זה. אז מה זה אומר? שמה היא ההוויה? ההוויה היא בעצם החיבור של כל הדברים בבת אחת. מה זה אומר? כאילו בעיקרון אין את זה. תראי, בהוויה הראשונה לא יכולה להיות שום צורה. זה אנחנו מבינים. כי חייבת להיות אישות אחת. באישות האחת לא יכולה להיות שום צורה. נפרדת מצורה אחרת. זה גם את מבינה. יפה. אז מה זה אומר בעצם? ואפילו צורה של זמן ומקום לא יכולה להיות. כי גם זמן ומקום יש שתי צורות. נכון? זמן ומקום יש שתי צורות. זה אומר שבהוויה של הכל גם אין צורה של זמן ואין צורה של מקום. אם אין מקום, אם אין זמן, אין שום דבר. אז מה זה אומר? שמה ההוויה? שיקום. כן? מה אתה מבין? מה? מה, זה מורכב כל כך? לא, זה לא מורכב, זה פשוט לא... מה? כן, לא, לא, כן. זה כאילו מילה שאני לא מצליח זה הדבר שממנו עשוי הכל. להבין אותו. אתה לגמרי לא מבין מה זה, אבל זה הדבר הכי רציני פה. זאת הבנה שכלית. בשכל הבנת את זה? כן. אוקיי, עכשיו את אומרת אולי השכל לא צודק. נגיד. נגיד. Okay. אם השכל לא צודק, אז בכל מקרה אין לך שום שאלה. אם השכל, אם את מתנתקת רגע אחד מהשכל, יש לך שאלה כלשהי? לא. לא, אז גם אין שום בעיה. נכון? אוקיי, סבלתי. אם תגידי עזוב, אני רוצה לנסות להבין נמצאות בלי שכל, נגמר. אין לך מה להבין, מי להבין, איך להבין. אין שאלה. אין שום שאלה. הבנת, זאת אומרת, אני רוצה להבין בשכל, אז הנה, מסביר לך בשכל. אבל זה מגיע לאותו דבר. כמעט לאותו דבר. כי בסוף שמתקדמים עוד, אז רואים שגם בשכל אין שום שאלה. כי עדיין יש פה שאלה. אז איך מיש נהיה אה, איך מאה נהיה יש? עדיין יש שאלה. אנחנו בשכל עוד לגן אולי אין שאלה. גם בשכל עדיין יש שאלה בשכל. נכון? עדיין אנחנו בשאלות. מה? איך נהיה יש מאין? איך מהוויה שהיא כלום נהיה יש? קודם כל הבנת כבר שזה אין. אתה אמרת. אז למה את שואלת קדימה? מה זה אתה אמרת? את הבנת? בשכל. תסבירי. עכשיו רגע, אני רק רוצה להסביר, האדם הוא כל כך שקרן במרכאות, הוא כל כך טיפש או מה שתרצו, שהדבר הכי לא ממשי בעיניו זה הדבר הכי ממשי. אם אתה חושב את זה, זה הכי ממשי. כאילו... הכלום הוא כל כך לא ממשי בעיני האדם, שאדם אפילו לא יכול לחשוב עליו. כאילו זה כל כך, אתה, לא, אתה כל כך כאילו בטוח שזה לא קיים, שאתה אפילו לא יכול לחשוב על זה, אתה אפילו לא יכול לדמיין את זה. כשאתה רחוק מזה, הקליפות, תעטפו אותך. כן, אבל תראה, כאילו, זה, על מה, כאילו, נגיד, אתה יכול לדמיין, נגיד, נגיד שולחן, כן. אתה יכול לדמיין, אבל מפלצת עם שלושה ראשים, שזה וזה וזה, יותר קשה לך, כאילו, למה? כי אתה אומר, כי זה לא קיים. עכשיו, זאת אומרת, והכלום, אתה יכול לחשוב על כלום? אני חושב לו כלום, זה לא קיים, נכון? עכשיו, זה לא קיים, זה יותר קיים מכל מה שקיים. אבל האדם המוח שלו כל כך מעוות, עקום, כאילו, זה אפילו לא מעוות, כאילו, זה הפוך לגמרי, או כמעט הפוך לגמרי. כי את אומרת, על שולחן אני יכולה לחשוב, זה ממשי. זה ממשי? זה לא ממשי, הממשות עצמה היא כלום. והממשות עצמה שהיא כל כך מוחשית, עליה אף אחד לא יכול לחשוב. אני יכול לחשוב, בנאדם מקסימום, יכול לחשוב על המילה כלום, אבל המילה כלום זה צמצום של כלום. כן, אבל אתה לא יכול לחוות את זה כמו שאתה חווה, נגיד, כאב ברגל. נכון? מה זאת אומרת? נגיד שאתה נמכה מכה ברגל, אתה מרגיש את זה. אתה מרגיש את הכלום שממנה עשויה המכה ברגל? לא. לא, תבין, אבל היא יותר ממשית מהמכה ברגל, כי המכה ברגל היא כלום. היא הדבר שכל הזמן קיים, היא ההוויה של הכל. המכה ברגל זה כלום? הכל זה כלום, זה ההוויה. הוא ענה לך.
מה הבנו? אם את לא מבינה, את תשאלי עד שתביני. זה, הבנת את המשפט הזה? זה המכה ברגע. לא, לא, שאם לא תביני, אז? לשאול. עד ש? שאני אבין. זה לא סתם אנחנו מדברים, אני רוצה שתביני, אה? כן, אז הוא ענה לך. אם לא הבנת, אחר כך את צריכה להסביר. המכה ברגל אומר שהיא גם כלום. מה זה מכה ברגל? זה חוויה. זה תחושה. מה זה תחושה בסוף? מה זה ההוויה הראשונה של הכל? זה משהו שאין בו שום צורה. אבל תחושה יש? אין בו שום צורה. אין בו שום הפרדה של תחושה, זיכרון, רצון. שולחן זה תחושה? לא, שולחן זה שולחן, ותחושה זה תחושה, זה שני דברים שונים, נכון? אבל בהוויה אין הבדל בין דומם, צומח, ממשי, לא ממשי, רוחני, גשמי, קיים, לא קיים. אז כל זה איננו בהוויה הראשונה, נכון? כן, איננו כנפרד. כן. עכשיו, המכה ברגל בעולם שלנו זה תחושה. נכון. בעולם שאני מרגישה. נכון. אז למה הוא אומר שזה כלום? מה זה מכה ברגל? תחושה. ומה זה תחושה? כרגע אנחנו מרגישים? מה אני שאלתי ומה את עונה? מה שאלתי? לא, אל תעני לי. מה שאלתי? מה זה תחושה? ענית למה ששאלתי? לא. לא, אז תעשי טובה לעצמך. אל תעני למה שלא שאלו, תעני למה ששאלו. מה זה תחושה? הרגשה? מה זה הרגשה? פילינג. אוקיי, מה זה פילינג? להכיל. זה משהו. משהו, מה זה משהו? בואו נדבר על המשהו. אם היא לא משהו. מה זה המשהו? יפה, מה זה המשהו הזה? כן, מה זה, מה זה? כשאת חובה כאב, מה את בעצם חובה? מה את חובה? את חובה חומר, את חובה, מה זה חומר? מה את חובה בעצם? את חובה את המציאות, משהו שקיים. נכון? אבל הקיום הראשון... כן, סגירי, סגירי. לא, לא, זה מתחרר. אבל הקיום הראשון אין בו שום צורה. אבל הקיום הראשון אין בו שום צורה, אז את מבינה? כן. מה הבנת, זה מבינה? הבעיה הראשונה אין בו שום צורה ולא תחושה ולא... כי אם אין בו עם נלווה, יהיה כלום הראשון. יפה, כי יהיה הראשון שעוד אין בו הפרדה. אבל אני רוצה להסביר לכם משהו. נגיד שלוקחים שולחן וכיסא, מחזירים אותם למצב הקודם שהם חתיכת עץ. הם כבר קיימים שם. אפילו אפשר לראות אותם. נגיד שעכשיו, נגיד ניקח את השולחן, נחתוך לשתיים, אוקיי? ואז הם חצי וחצי. זה כבר קיים עכשיו, הנה החצי הימני, הנה החצי השמאלי, נכון? החצאים כבר קיימים עכשיו. רק שינינו להם את המיקומים שלהם עכשיו. אבל בהוויה הראשונה, זה לא שיש לנו הכל אחד ליד השני מסודר. אין לנו שם שום הפרדה בכלל, שום דבר. זה רק לפעמים אני מדמיין. אין שם שום צורה, כי רגע, אתה אמרת... זה לא, נגיד, כמו שלוקחים כיסא ושולחן, ומחזירים אותם למצב הקודם, אז יש כיסא ושולחן בצורה של עץ. זה כמו נגיד שכל העץ נמצא בזרע? מה? זה כמו שכל העץ נמצא בזרע? הוא לא נמצא בזרע, זה עבדו עלייך. שאמרו לך שכל העץ נמצא בזרע, עבדו עלייך. למה? העץ. עץ נמצא בתוך הזרע? לא. עבדו עלייך. הוא לא נמצא שם. מה חשבת שמזרע כזה קטן יהיה עץ כזה גדול? עבדו עלייך. אבל לא, אבל הוא בתור פה... זה מים שהתווספו, וחומרים כימיים שהתווספו, ועוד זה ועוד זה ועוד זה, עד שנהיה עץ. כן, אבל הוא נוצר בצורה מסוימת, או עם דורות מסוימים. יש לי שאלה. הבניין כולו עשוי מבלוק? לא, עוד בלוק, עוד בלוק, עוד בלוק, אבל איך התחילו בבלוק, נכון? לא שכל הבניין, מה, כל הבניין נמצא בתוך הבלוק? לא, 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 הוא לא בתוך הבלוק, הוא התחיל עם בלוק, אבל התווסף עוד חלקים, זה לא הבלוק עצמו נשאר באותו גודל, רק התווספו עוד חלקים. אבל זה לא אותה דוגמה. מה? זה לא אותה דוגמה. אני קודם כל רציתי להסביר לכם שתדעו שזה לא נכון שהעץ נמצא בתוך הזרע, זה קשקוש, העץ נמצא גם בתוך החומרים הרדיואקטיביים שעל האדמה, בדיוק כמו שנמצא בזרע, כי העץ בסוף, איך מתוך זרע נהיה עץ? כי התווספו עוד חומרים. תנאים מסוימים. לא, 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 לא בגלל התנאים. כי יש עוד חלקיקים שהתווספו. זה תנאים. הזרע תופס איקס מקום. העץ תופס מקום אחר. המקום לא השתנה בכדור הארץ, נכון? אותו מקום, סך כל המקום נשאר אותו דבר. זאת אומרת שרק דברים שהוא במקומות אחרים התווספו לאותו מקום.
אבל הזרע לא גדל, הוא נשאר באותו גודל, כי התווספו אליו עוד דברים. זאת אומרת, את יכולה גם להגיד, הנה הגרגיר חול הזה, הטיפת מים הזאת, בה נמצא העץ. כי גם היא חלק בסוף מהעץ, אתה הבנת את הנקודה? לא שהזרע נמצא בתוך העץ, אומרים איך בן אדם נוצר מטיפת זרע, זה לא נכון. מוצר מהרבה דברים, מהאוכל, מזה מהרבה דברים, לא רק מהטיפת זרע. אבל לא, כן, אבל בואי נכון. למה אם תקחי את כל הרכיבים האחרים, וזה גם ירכיב לך בן אדם. מבחינת מבחינת כל דבר שיש, כל דבר קטן, הכי קטן שיש, מגובה בדבר הכי חזק שיש, הוא השורש של כולם. כן, אבל נניח אפילו שזה נכון. רגע, לפני שאתם עוברים לזה עוד פעם. אם אנחנו עכשיו לוקחים כיסא ושולחן, שתי צורות, מפרקים אותם, שמים אותם בערימה, מה יש לנו? ערימת עצים. אפשר לומר שזה ערימת עצים, ואפשר לומר שזה כיסא ושולחן, בצורה אחרת, נכון? זה כיסא ושולחן, כשהם בצורה אחרת, תדעין, אתה רואה זה הרגל, זה, הנה זה, אוקיי? אז עדיין יש לנו שם כיסא ושולחן, לא השתנה, כיסא ושולחן היו לפני כן, נשארים גם אחר כך. רק שינו את הצורה שלהם. נגיד שעכשיו נשרוף את השולחן, הוא לא באמת נעלם, רק שהחלקיקים שלו, כל אחד הלך למקום אחר, אבל הוא עדיין, אבל הם לא אותו חלקיקים נשארו פה בכדור, לא זזו לשום מקום עכשיו. מה שאני מנסה לומר, שבמהות של המציאות, שמה זה לא שיש את הכל. כאילו זה לא שיש, הנה את אומרה, הנה זה, הנה אני, הנה הוא, הנה זה, לא, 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 אין שם בכלל שום הפרדה. זה רק אישות אחת, אין שם עדיין את הפיצול של הנה שולחן, הנה כיסא. כי כשאתה בא, נגיד לדוגמה, נגיד שאתה רואה מולך חתיכת גזע עץ, אתה אומר, אתה רואה את החלק העליון, מזה נעשה שולחן, מזה נעשה כיסא, מזה נעשה. אבל במהות של המציאות, אין מזה נעשה שולחן, מזה נעשה כיסא. אין. אין אפילו את הפוטנציאל שלהם, אין שום דבר, יש רק ישות אחת. אין אפילו מחשבה על שני דברים. כלום הוא גם משהו, נכון? חכי, כן, כן. זה כאילו רק ברור, ברור שבתפיסה שלהם לא יכולה לפוס את הכל, אבל כלום הוא גם כאילו משהו. שאלה, מה אתה לא, כל כך גדול. רגע, אנחנו מדברים על כלום המילה? לא. או על כלום ה... לא, אני מדברת על המושג כלום. על הכלום עצמו. אני אתן לך דוגמה. את יכולה להסתכל בבת אחת על כל הבית, על כל החדר? לא, את יכולה להסתכל פעם על זה, פעם על זה, פעם על זה, פעם על זה, עד שבראש את מדמיינת את החדר, נכון? כלום הוא גדול. את יכולה להסתכל על כולו בבת אחת. אז עשו לך, הנה, את רואה, הנה, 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 תדמיינית הכל בבת אחת, ואז תראי את הכלום, ואז תבין מה זה הכלום. זה מרצק, אנשים בדרך כלל חושבים שכלום זה קטן. זה מאוד מתאים. איזה פרדוקסל, אתה אומר, כלום, אין לי כלום, אין לי כלום. אבל יש לך בעצם הכל. אם אין לך כלום, אז יש לך הכל. אם אין לך באמת שום, לא יש לך את עצמך. אם גם עצמך לא יהיה לך, אז יהיה לך את הכל. לא, אם אין לך כלום. בגלל אין. זאת אומרת, אין לי כלום, אבל הוא עדיין קיים. עדיין יש לו את התחושה שהוא קיים. אם לא יהיה לו גם את התחושה שהוא קיים, יהיה לו הכל. ואני אומר משהו לגבי הכלום, עוד פעם. הכלום הוא מאוד גדול. אתה אומר לכלום, איך אני אבין אותך? אז הוא אומר לך, בוא אני אסביר לך, הנה זה יד ימין שלי, זה, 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 אבל עכשיו תחבר את הכל לדבר אחד, תחברו את כל המקומות, את כל הזמנים, את כל האירועים, את כל הצורות לדבר אחד, זה הכלום. אז איפה הפוטנציאל? מתי לא הפוטנציאל? אמרת שזה בלי פוטנציאל? פוטנציאל זה... אני לא מקובל עליי שאת אומרת אמרת. לא, כי בארצות אחרות... אני אסביר לך מה לא מקובל עליי. כי אם, למה זה לא מקובל עליי? עכשיו נצור לזכר. למה זה לא מקובל עליי שאת אומרת שאמרתי? אני אגיד לך. לא, היא צריכה להגיד. את לא יודעת למה? אני אסביר לך למה. אני אדבר רגע. אם את חושבת שזה נכון, אז תדברי בשם עצמך. אם את חושבת שזה לא נכון, אז תשאלי אם זה נכון או לא נכון. את לא רגיד אמרת שאין פוטנציאל. את חושבת שבכלום היה פוטנציאל? נראה לי הגיוני. שהיה? כי זה יצא הכל. יפה. אז את חושבת, אוקיי. את חושבת שבכלום מה הפוטנציאל, נכון? נראה לי. יפה. עכשיו, את שמעת שאמרתי שלא, נכון? כן. אז קודם תבררי אם זה נכון או לא נכון. לפני שאת רצה לברר איך זה שנוצר, קודם כל תבררי את העובדה הזאת, כאילו, תדברי בשם עצמך. כאילו, בואי נעשה בירור, האם בכלום היה פוטנציאל או לא היה פוטנציאל. ואחר כך תשאלי אותי, אם לא היה פוטנציאל, אז איך נוצר? אבל זה צריך לבוא ממך, לא מזה שאני אמרתי שלא היה פוטנציאל. את הבנת? תסבירי מה אמרתי עכשיו. את המהות של הדבר. כן. זה צריך לבוא מהחוויה, מההבנה שלי, ולא מההבנה של מה שקרה. נכון. כמו שאני מתבגע כאן שבפייסבוק, הוא לא אמר לי תשובה מאיזה רב.
תגיד לי מה אתה יודע, מה אתה חושב? מה אני יודע מה? ואז בסוף אומר לך, אני אין לי את התשובה, אבל אני בטוח שיש לו. כן. תמיד זה נראה לך. כן, כן. זאת אומרת, אולי אלוהים לך את התשובה, אז אולי לשני, אולי לי יש, אולי אתה לא מבין אותי. אי אפשר לדיון ככה. לא, אבל זה אנשים שגם בגשמיות הם לוזרים. תראה לי אחד שהוא מסתמך על אחרים, שהוא בגשמיות לא לוזר. הם לוזרים בכל האנשים האלה, הם לא לוזרים רק בשכל, לא רק רע להם בפנימי, רק בכל החיים שלהם דפוקים. כאילו, זה אנשים פרימיטיביים ברמה אבולוציונית. כן, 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 כן. זה אנשים שכאילו אין להם אמירת משכל שלהם מאוד נמוכה, כאילו נגזר עליהם להיות עבדים, הם משרתים במרכאות. אבל עבד שלא יודע שהוא עבד. בסדר, אז הוא ישרת אותך, כי הוא לא יודע שהוא עבד, מה אתה רוצה, שיתמרד? שלא יתמרד. הם שישארו קומץ עבדים, ואני אגיד לו, תקום, לך, כי הוא תלוי בך, שהוא יזוז. כן, מה הבנת? תסבירי. מספר סתם לך על אישה שלך, של מורים. את חייבת לשאול מתוך ההבנה שלך. לא לאחז באחרים. הבנו, עכשיו בואי תשאלי מההתחלה את העניין לגבי הפוטנציאל. אז מה את שואלת בעצם? שבכלום, במהות הראשונה, צריך להיות פוטנציאל, אחרת איך העולם... עכשיו, איפה היא שקרת עצמה עכשיו? מה אמרת? רגע, משפט. אמרת, בכלום צריך להיות פוטנציאל, כי אם לא, אז איך משהו זה וזה, נכון? תראי, את יודעת, בטוח שאת רצחת את רבין. כי אם לא, איך הוא מת? והנה, יש לי הוכחה שאת רצחת אותו. זה הוכחה. נגיד שבן אדם, דוגמה, נגיד שעכשיו בן אדם בא למדינת ישראל, והוא רואה קבר כתוב, רבין נרצח. והוא רואה רק אותך קיימת במדינה. אז הוא אומר, כנראה זה הרוצח. כי אם היא לא רצחה אותו, אז איך זה שרבין נרצח? הוא לא יודע שאולי מישהו אחר רצח, מבינה? אז הוא הסיק שאת רצחת את רבין כי הוא לא ראה אף אחד אחר. מה, סליחה, מה הקשר? רבין נרצח זו עובדה אחת, שלא בטוח שהיא נכונה, אולי סתם יש מצבה. זה שיש מישהו זה גם עובדה, אבל איך קישרת? זה שיש לך שאלה, זה לא מוכיח שום דבר. זה אומר, זה מוכיח שאתה טיפש, לא מעבר לכך. אוקיי, אוקיי, רגע, זה שאת לא מבינה משהו, זה במקסימום מוכיח שאת טיפשה. אבל זה לא מוכיח את המסקנות שלך. את אומרת, בטוח שאתה פוטנציאל, כי אם לא, איך? אולי יש הסבר ואת לא יודעת אותו. אולי אין פוטנציאל בכלום, ואיך נוצר זה בגלל סיבה אחרת. יכול להיות? אולי אין סיבה. רגע, יכול להיות. כן. אז איפה את עתת את עצמך? זה לא קשור לסיבה או אין סיבה. הסבר אחר. אז איפה את עתת את עצמך בחשיבה? בצורת חשיבה איפה את עתת את עצמך? זה כמו נגיד שמישהו מאשים אותך במשהו, הוא אומר, כן, כי איך זה יכול להיות אחרת? סליחה, זה יכול להיות אחרת, מה אתה בטוח כל כך? נכון? יפה. אז תסביר, איפה פה הטעות? כי זאת הטעות המחשבתית. אמר אתה, כי איך יכול להיות? מה, כי איך יכול להיות? לא, לא, הנה יכול להיות, ואל תערבב דבר עם דבר, לא, לא צריך להערבב. האם במהות יש פוטנציאל או אין פוטנציאל? אם נגיע, יכול להיות שנגיע למסקנה שאין, ואז תהיה לנו שאלה איך נוצר. אבל לא בגלל שיש לנו שאלה איך נוצר, בגלל זה נגיד שיש פוטנציאל. זה לא קשור דבר לדבר בכלל. זה שני דברים, שני נושאים שונים. תסבירי. זה שיש מציאות, זה לא אומר שהסיבה זה מפוטנציאל, אולי זה יכול להיות סיבה אחרת. לא, לא אמרתי זה. קודם כל על העיקרון. זה שיש לך שאלה, ואת לא מבינה משהו, אל תוכיחי מזה שום דבר. זה לא מוכיח שום דבר. אם את לא מבינה משהו, זה מוכיח שאין לך שכל, לא מעבר לכך, אוקיי? אבל אם את לא מבינה משהו במציאות, זו הוכחה, רצית הוכחה שאת טיפשה? יש דברים שאת לא מבינה במציאות? הנה ההוכחה. זו הוכחה, מה זה טיפש? מישהו שלא מבין? אז הנה, את לא מבינה, טיפשה, בסדר? זו הוכחה. זה אפילו לא הוכחה מדבר אחר, זה עצמו הגדרה לטיפש, זה לא שאני מוכיח. מה זה טיפש? מישהו שלא מבין? הנה, יש דברים שאת לא מבינה. את צריך, את מבינה? לא, את טיפשה. זה הכל. ההגדרה הנכונה היא הפוכה. זהו, בהגדרה הנורמלית. כן. עכשיו בוא נתקדם. עכשיו, זה שאת לא מבינה, את אומרת, אז איך... רגע, אם נאמר שבמהות לא היה שום דבר, אפילו לא פוטנציאל, אז איך נוצר? זה אומר שהמוח שלך לא מספיק חכם להבין איך נוצר. זה לא אומר שבגלל זה עכשיו נאמר שיהיה שם פוטנציאל. אנחנו צריכים לבדוק אם היה שם פוטנציאל או לא, בלי קשר לאיך נוצר. בוא נגיד שלא נוצר.
אז היה פוטנציאל או לא היה פוטנציאל? בוא נבדוק, מה עכשיו זה משנה לי איך נוצר? אולי לא נוצר, אולי זה הוכחה שלא נוצר. אם לא נוצר, אז אין פוטנציאל. לא יכול להיות שיש פוטנציאל ולא נוצר. יכול להיות. עכשיו, בוא נבדוק את הדבר לכשעצמו. מה ההגדרה של מהות? ההגדרה של מהות עד כל הדברים זה שאין שם שום נפרדות. ושאין שם שום נפרדות, זה בדיוק מה שחידשתי לכם, שבעץ יש לנו את הפוטנציאל של הכיסא ושל השולחן, הם אפילו קיימים, הנה, הנה השולחן, הנה הכיסא, בואו נשנה את הצורה של העץ, זה יהיה שולחן וכיסא. אבל במהות של המציאות אין, אין שום הפרדה, אפילו לא כפוטנציאל, עוד אין צורות. כשאת אומרת שיש צורות כפוטנציאל, זה אומר שכבר שם יש לך הפרדות. אבל אין שם שום צורה. אין שם אפילו אופציה שיהיה משהו. מה ההגדרה של מהות? הדבר שבו אין שום צורה. כי אם את אומרת, אם את אומרת שכבר במהות, תראי, אחרי שיש צורות, אז אנחנו אומרים, אז כנראה שבמהות היה פוטנציאל. אחרי. אבל אם עכשיו היית לפני הבריאת העולם, לפני הכל, אם עכשיו היה לך משקפיים, נגיד שעכשיו את לוקחת מיקרוסקופ, מיקרוסקופ, את מסתכלת ואת מגדילה פי, נגיד עכשיו את מסתכלת תורת החדר, אבל אם תשימי מיקרוסקופ ותסתכלי, את לא תראי את החדר, את תראי משהו אחר, נכון? אם תגדיל את זה פי מיליון, את תראי דברים קופצים לך, בכלל לא תראי חדר, איפה החדר? אין חדר. רגע, אבל הנה, ואת תורידי, הנה חדר, אבל הנה אין חדר, אבל אני רואה, מסתכלת על אותו מקום. אבל רק שינו לך בעין, שעכשיו את רואה פי מיליון, פי 100 מיליון. שאם תגדילי את זה פי הכל, פי כל הצורות, נגיד שעכשיו הגעת לראשון, מה שנמצא מחוץ למקום ומחוץ לזמן. עוד אין מקום ועוד אין זמן. ואת מסתכלת לשם. מה את רואה? אין מקום וזמן. מה שייך להגיד, הנה הכיסא, הנה הוא, הנה הוא. אין מקום וזמן. אין שום דבר. מה?